סערת רוחות בטכניון בעקבות דברים שכתב סטודנט ערבי בדף הפייסבוק שלהם, ובהם עולה הבעת שמחה על רצח 3 הנערים. אגודת הסטודנטים מגנה את הדברים, מוחה, הנהלת המוסד בדיקה, שוקלת צעדים. את הסיפור מביא דורון שפר, אתה באולפן בחיפה דורון. כן, שלום אסתי, שוב התבטאות סרת טעם אחת של אדם אחד, לא רגיש במיוחד כנראה, ההתבטאות הזאת מחוללת מה הוא אמר? הוא כתב. אז זהו, בדף הפייסבוק שלו כתב אתמול, זמן קצר אחרי איתור שלוש הגופות של הנערים, סטודנט צעיר לרפואה בשם מורד אבו אל-היג'ה, כותב בדף הפייסבוק שלו בערבית את המשפט הבא: 3 גולים, שערים לפלסטין, והיא אפילו לא משתתפת במונדיאל. זה משפט דומה בתוכנו, במהותו, למשפט שיוחס, כזכור, לפני כשבועיים לסופר סעיד קשוע, שירצה אז בפני סטודנט באוניברסיטה העברית. קשוע בינתיים חזר מהמשפט הזה, הוא הסביר שהוא לא התכוון לכך. בכל מקרה, המשפט הזה מעורר סערה רבתי ומופץ במהירות בקרב סטודנטים רבים בטכניון, מתפשט כאש בשדה קוצים וזוכה מטבע הדברים לתגובות זוהמות. רגע, עוד לפני התגובות הזוהמות, יש את המשפט הזה שנאמר, משפט איום ונורא. אתה יודע איזה תגובות היו הודות למשפט הזה? מצד אנשים כאלה ואחרים? אנחנו יודעים? הדף... אתה יודע, כמו ששואלים בפייסבוק אם משפט כזה קיבל לייקים מאזרחים ישראלים? תראי, הדף נכתב בערבית, ואני לצערי לא קורא ערבית, וגם לא קיים עוד הבוקר, הוא ירד. אז אי אפשר לראות מה כתבו אחר כך. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים אם זה קיבל גם תמיכה. זה מה שניסיתי. אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יודעים שזה קיבל מאות בוודאי, אולי גם אלפי גינויים. בעיקר על שום היותו באמת חסר רגישות ממדרגה ראשונה. נציין, אגודת הסטודנטים בטכניון כמובן מגנה, אני מבין שמיד תשוחחי עם יושב ראש כן, אתה יכול כבר לפנות אליו, דני מגנר איתנו. שלום דני. יושב ראש אגודת הסטודנטים בטכניון. אתה ראית במו עיניך את זה בדף הפייסבוק, או שזה כבר הספיק להיעלם? אני קיבלתי צילום מסך של ההתבטאות הזאת, וכשאני רציתי לבדוק את זה, הסטטוס הזה כבר נמחק. הוא נמחק כבר, ועוד לפני שהוא נמחק, היו לו גם גילויי תמיכה? לפי מה שאני ראיתי, גילויי התמיכה היו מועטים מאוד, ספורים, ודאי קומץ בהשוואה לגל ביטויי המחאה והגינוי. טוב, זה ברור. מורד אבו אל-היג'ה, מי הוא? מה הוא? אתם מכירים את הסטודנט הזה? אנחנו לא מכירים אותו באופן אישי, אבל אנחנו כן יכולים להגיד שהוא סטודנט בטכניון. אנחנו כן יכולים להגיד שההתבטאות הזאת מביישת אותנו, גורמת לנו לצער רב. ודאי לא התבטאות שמאפיינת סטודנטים בטכניון, לא סטודנטים ערבים בטכניון, שכמותם רבים מאוד, וכמובן מתנערים לחלוטין מהאמירה חסרת הרגישות, חסרת הטעם הזאת. בלשון המעטה, חסרת רגישות. אסתי, לפי הדף שלו, הוא צעיר תושב הצפון, לא נאמר בדיוק באיזה יישוב, צעיר מאוד בן 22. שבט מאוד גדול בצפון, שבט אבו אל-היג'ה. כן. לא זוכרת מאיזה יישוב, אבל שם משפחה מאוד מוכר. אלה הדברים שנאמרים, דברים איומים ונוראים, זה לא חוסר רגישות, חבר'ה, זה הרבה יותר מזה. השאלה אם אתם גם פניתם למשטרה. אז קודם כל אני חייב להסכים איתך, אלו לא רק דברים חסרי רגישות, אלו דברים בזויים לדעתי, שפלים, אפילו בתגובה הרשמית שלנו אנחנו כינינו אותם מבחילים, זאת התחושה שהייתה לי כשקראתי את הדברים, ולשאלתך כן, בהחלט ננקטו צעדים גם בשטח. ראשית, הוגשה תלונה לבית הדין המשמעתי של הטכניון, זה מה שאנחנו יכולים לעשות במסגרת הקמפוס שלנו כלפי הסטודנט בהיותו סטודנט בטכניון, ושנית, אני יכול לאשר שהוגשה תלונה במשטרה נגד הסטודנט, כמובן שמטבע הדברים המשטרה תבדוק את הנושא ואנחנו לא נתייחס. מה אומרים בטכניון? מה אומרת הנהלת הטכניון? האם מתכוונים לנקוט נגדו איזה שהם צעדים? או שאני אשאל, את שניכם רגע, או שאני אשאל, וזו שאלה מקוממת, זה במסגרת חופש הביטוי, המאוד מעצבן. אז אני אקח לעצמי את החופש לענות כאן. התשובה היא מאוד ברורה. נשיא הטכניון פרסם הודעה מאוד חד משמעית שבה הוא דחה מכל וכל את האמירה הזאת. הוא אמר שאנחנו צריכים להוקיע אמירות כאלו שאין להם שום מקום בשיח הציבורי בין בני אדם, ולכן אני חושב שהאמירה פה היא מאוד חד משמעית. זה בהחלט חורג מגבולות חופש הביטוי. דורון. ובכל זאת ישנה גם תגובה רשמית של הטכניון. נשיא הטכניון פרופסור פרץ לוי דחה בשעת נפש את ההתבטאות השפלה והבזויה. אני מצטט את התגובה שלו: עלינו להוקיע אמירות שכאלה, אין להן כל מקום בשיח בין בני אדם, לכן אנו נחושים לבדוק את המקרה לעומקו ולנקוט צעדים הולמים ותקיפים נגד. כותב הסטטוס, כך פרופסור לוי כותב ומוסיף שבית הטכניון מרכין את ראשו יחד עם כל אזרחי ישראל ומשתתף באבלן הכבד של משפחות 3 הנרצחים. דורון שפר, תודה. דני מגנר, תודה רבה גם לך, יושב ראש אגודת הסטודנטים בטכניון. פרסומות עכשיו.